to slow down time. I'm up in the woods, I'm down on my mind, I'm building a still to slow down time. I'm up in the woods, I'm down to slow down time. אני לא יכולה לזוז. איפה המדריכים במגפון? אין פה אף אחד. אני חושב שזה אי. בכל אופן, ככה נדמה לי. אין פה בכלל מבוגרים. מה עם שאר הילדים? כמה מהם היו מוכרחים להינצל? אז מה, אין פה אף מבוגר? לא. לא נראה לי. היי. את מבוגר. פגעו בנו, אתה יודע. הוא עוד יכול לחזור. לא, אני לא חושבת שהוא יחזור. למה? לפני שהתרסקנו, הסתכלתי איך הוא את הדרך החלום. ראיתי את החלק הקדמי של המטוס. הוא היה כולו בלהבות. גוף המטוס יצר את הקרחת הזאת. תראה איך שהוא קראת את כל העצים. מה אתה חושב שקרה לו? איפה הוא עכשיו? הרוח בטח סחפה אותו על הים. בטח נשארו בפנים עוד כמה ילדים. איך קוראים לך? רלף. אני בטוח שנשארו עוד הרבה ילדים מפוזרים כאן בסביבה. אולי ראיתם מישהו? דודה שלי אמרה לי שאסור ללכת מהר בגלל האסתמה. אסתמה? אסתמה? כן, אני מאבדת את הנשימה. הייתי הילד היחידי בבית ספר שיש לו אסתמה. ואני מרכיב משקפיים כבר מגיל 3, תראה. אני מיד חוזר. איזה חום. נצטרך לדעת את השמות של כולם ולהכין רשימה. נצטרך לכנס אספה. לא אכפת לי איך יקראו לי, בתנאי שזה לא היה בשם שקראו לי בבית ספר. איך קראו לך בבית ספר?
מה פתאום פיגי? כי פעם הייתי מאוד שמן, והשם נשאר לי. פיגי. פיגי. פיגי, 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 אתה בא לשחות? דודה שלי אמרה לי שאסור לשחות בלי מציל. אוי, תלך קיביני, מה דודה שלך? אתה בא לשחות או לא? אתה יודע לשחות? ברור. כבר מגיל 5. אבא שלי לימד אותי. הוא היה קצין בחיל הים. כשיקבל חופשה, הוא יבוא ויציל אותנו. מה ההורים שלך עושים? אבא שלי מת. וגם אמא. אני גרה אצל דודה שלי, ויש לה חנות ממתקים. והיא נותנת לי המון ממתקים. כמה שאני רוצה. מתי אבא שלך יציל אותנו? כשיהיה לו זמן. אל תדאג. לא. לא, הוא לא ידע שאנחנו כאן. אף אחד לא יודע שאנחנו כאן. אנחנו נשאר על האי הזה עד שנמות. היי, תרגע, הכל בסדר. תרגע. די לילל. תביא לי את הבגדים שלי. היי. תראה איזה אבן. זאת לא אבן. נכון. זה צדף. ראיתי אחד כזה אצל חבר שלי על הקיר. הוא היה תוקע בזה, ואז אמא שלו הייתה באה בריצה. זה נורא יקר. אני חושב שקוראים לזה קונכייה. תיזהר. תיזהר, אתה תשבור את זה. תשתוק כבר. כך. קונכייה. ראיתי כזאת בספר, היא כל כך יקרה. ובטח עולה מלא כסף בשביל לקנות אחת. רלף, אפשר להשתמש בה בשביל לקרוא לשאר הילדים. הנה כך, תנסה. לי אסור בגלל האסתמה. סבותי כבר מסתימה שלך. אוקיי. עושים את זה בזמן. אני חושב שזה כמו חצוצרה. צריך לירוק לתוך החור, אבל האוויר בא מהבטן. צריך ללחוץ עם הבטן. אוקיי. היי! בטח אפשר לשמוע את זה ממרחק של קילומטרים. מי את? יש לך שם? היי! עזוב אותה, אולי חרשת. את שומעת? לא... עזוב אותה, היא משוגעת. איך קוראים לך? קוראים לי ג'ואנה. אבל אתם יכולים לקרוא לי ג'וני. ג'וני! היא ילדה, אבל קוראים לה ג'וני! נכון. אז מה? ג'ואנה לי לסטר. ההורים שלי אמרו שהם שולחים אותי כדי שיהיה לי טוב יותר. כי אומרים שעומדת לפרוץ מלחמה. למרות שהם נפרדו בחיוך, אני חושבת שהם לא באמת האמינו בזה, גם אני לא. כשהתרסק המטוס זה בכלל לא הפתיע אותי. אני ידעתי שהולך לקרות משהו רע. הספיק לי מבט אחד כדי להבין כמה צדקתי. התרסקנו לתוך יער לח והיה ממש חשוב. בהתחלה לא היה אפשר לראות כלום. היה ריח נוראי. של בשר שרוף, אני חושבת, ומתכת לוהטת. לא הצלחתי להבין מה אני אמורה לעשות. זה היה רעיון רע, אני ידעתי את זה מההתחלה. הצליל הזה ששמעתי היה מה שהוציא אותי מההלם.
חשבתי שמפגש עם ילדים אחרים ישנה משהו. אבל כשראיתי אותם לא האמנתי בזה. הם היו בדיוק כמו ילדים מהבית ספר, ואני ידעתי ששום דבר טוב לא יכול לצאת מזה. לאט לאט התחלתי לחשוב אחרת. אתם מבינים, זה היה כמו בסרטי טבע האלה. לחיות עם החיות בין הצמחים, לאסוף אוכל ולהדליק מדורות והכל בעצמנו. הכל התחיל להשתנות וזה השפיע על כולם. האמת היא שאני חושבת שמה שקרה היה צריך לקרות. כדי שנוכל להמשיך לחיות שם. אדוני השופט, היינו בטוחים שאנחנו עומדים להישאר שם לנצח, והתחושה הזו רק התחזקה עם הזמן. אנחנו לא מפלצות. פשוט ניסינו לשרוד. איך קוראים לכם? סוזי, אריקה, סוזי. סוזי, אריקה, סוזי. לא. שלום. אתם גם הייתם מהמטוס? כן. איך קוראים לכם? מרתה. איך קוראים לך? עזבי אותה, היא לא מדברת. למה היא לא מדברת? תשבו רגע. אחריי! קבוצה, עמוד! מי זה פה איש עם החצוצרה? זה לא חצוצרה, זה אני. אין פה שום אונייה? לא. שום בן אדם מבוגר? לא. אנחנו בדיוק עורכים אספה, בואו תצטרפו. תחזרו למקומות שלכם! עכשיו! שעה. אוי, אני מתעלפת. יצאו! היא טלפה, תשתוק! בסדר, אתם יכולים לשבת, תעזבו אותה ככה. ג'קי, אולי קרה לי משהו. אני אמרתי שאתם תעזבו אותה ככה, שבו! שב! אז מה אני מתעלפת לזאת פה, נמאס לי מהבכייניות האלה. אתה בטוח שאין פה שום מבוגרים? לא. אם ככה אנחנו נצטרך לדאוג לעצמנו. בגלל זה הרב קרא לאספה. כדי שנוכל להחליט מה לעשות. כבר עשינו הכירות. זאת ג'וני. היא ילדה, אבל קוראים לה ג'וני. ואלן סוזי ואלן. את סוזי. אני סוזי. אני אריקה. מוטב שכל אחד יציג את עצמו בשמו, אוקיי? אני רלף. אני ג'קי מרידיו. אבל אני יודע כמעט את כל השמות. לילדה הזאת קוראים... מרתה. כן, מרתה, ויש אותה, אבל היא לא מדברת. אתה מדבר יותר מדי, שתוק כבר אבו 4. לא קוראים לו בכלל אבו 4. השם שלו זה פיגי. פיגי? פיגי. אין לך פיגי? טוב, לא משנה, בואו נמשיך עם השמות. מוריס. רוג'ר. רוברט. אליס. קוראים לי הנריאטה. אבל כולם קוראים לי הנרי. בסדר, הנרי. סמנטה. בוקר טוב, סמנטה. אני פרסיליה ומס מדיסון. טוב, די, שקט עכשיו. תקשיבו לי. אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו הולכים לעשות כדי להינצל מכאן, ברור? אני רוצה הביתה. די, תשבי רגע. לפי דעתי צריך להיות לנו מנהיג, כדי להחליט כל מיני החלטות כמו אלו. נכון. שתהיה מנהיג, אני חושבת שאני מתאימה להיות המנהיגה. אני ראש הקבוצה בכל זאת. אם ככה, אז אני הולכת להיות המנהיגה שלנו. בסדר? רגע, בואו נצביע. אני מכירה אותה. אני לא חושבת שיש צורך שאנחנו נצביע. כן, אני גם חושב נצביע. שצריך בואו להצביע. נצביע. טוב, אז ככה. נעשה הצבעה. מי שבעד שג'קי תהיה המנהיגה, שירים את היד. אוקיי. מי בעד שאני אהיה המנהיג? טוב, גם אני. אוקיי. אז אם ככה, זה נראה כאילו אני המנהיג.
אבל ג'קי, את יכולה להישאר עם הקבוצה שלך. הם יכולים להיות הצבא. או שאנחנו יכולים להיות ציידים. או צבא. או ציידים. ג'קי תחליט מה הקבוצה של העיר. ג'קי, מה את רוצה ש... אנחנו נהיה ציידים. קומו כולם לעמוד! בוא נראה להם את ההמנון. מוכנים? כן. מתחתיי אדמה, מעלי שמיים, מסביב ים, מתחתיי אדמה, מעלי שמיים, מסביב ים, מתחתיי אדמה, מעלי שמיים, מסביב ים. כל הכבוד קבוצה, אתם יכולים לשבת. תקשיב רגע, ככה אני ניסיתי לעבור את ההר הזה שם, לראות אם יש מים מכל הצדדים, אז בדיוק הצדף הזה שלך הזיק אותנו לפה. כן, מולחיה. ובכן, דרוש לי זמן להעריך את המצב. אם זה לא אי, יש אפשרות שננצל מהר מאוד. אנחנו צריכים לבדוק אם זה יהיה או לא. כן, כן. אתם יכולים להתפזר בינתיים, אבל לא להתרחק יותר מדי. כמה מאיתנו ניסו למשלחת? לחקור את השטח. כן, כן. נתחלק לשלושות, נצא בשלשות. אם נצא יותר משלושה, יש סיכוי שנלך לאיבוד. טוב, אז השלושה שיצאו יהיו ככה. אני... ג'קי! וסמנטה! אוי, רז, באמת! אנחנו לא צריכים אותה עוד פעם תתעלף לנו מה אני אומרת לך. אני לא אצלם. באמת. שתבואי לראות מה אכפת לך. אוי, שנו. יופי, ותראי שאני לא אצלם. כן. אני אבוא. דיגי, אתה לא בדיוק מתאים לדברים האלה. אוי, נו, לא צריך אותו. טוב, מספיק לנו שלושה. אני הייתי כאן עם רב כשהוא מצא את הקונכייה. אני הייתי פה לפני אוי, זמן. סתום כבר, נודניק. יאללה, בוא נלך קדימה. דיגי, זה לא בדיוק הדברים בשבילך. סיפרת. למרות שאמרתי לך ולמרות שביקשתי ממך לא לספר. היי, על מה אתה מדבר? תירגע בבקשה. על זה שקוראים לי פיגי. אמרתי שלא אכפת לי איך יקראו לי בתנאי שזה לא יהיה פיגי. אוקיי. אתה צודק. סליחה, אני מצטער, לא התכוונתי לפגוע בך. עזוב אותך. עכשיו תלך אל כולם ותברר את השמות של כולם. זאת המשימה שלך, פיגי, אני סומך עליך, בסדר? יאללה. היי, חכו לי! את בסדר? נפתח, את יכולה לדבר איתי. מה קורה? כבר דיברה? לא. אולי נדגדג אותה, נרביץ לה, נראה אם היא בכלל יודעת לדבר. עזבו אותה! עזבו אותה, לך ממנה! אמרת על לואי סמית. זה באמת לא היה באשמתי. אני מתכוונת, לא ממש באשמתי. כולנו היינו קצת... בעצם לא. זה היה באשמתה, רק באשמתה. נתתי לה הכל, בזמן שאחרים אפילו לא הסתכלו עליה. אני עזרתי לה, הגנתי עליה, הבאתי לה אוכל. האחרים היו משאירים אותה שם למות בלי לחשוב פעמיים. אני הצלתי אותה. ומה קיבלתי בתמורה? שתיקה. וזה לא שהייתי צריכה שהיא תגיד לי תודה. מספיק לי מבט, חיוך, שהיא תראה שהיא יודעת מה אני עושה בשבילה, כמה אני מקריבה. בזמן שכל האחרים מציקים לה ולאף אחד לא באמת אכפת. כבר ביקשתי. חטפתי בשבילה את הצעקות של כולם והיא... אוף, זה מה ששיגע אותי, בגלל זה עשיתי מה שעשיתי. זה הפורקן. לא חשבתי על כלום, כל הכעס ששמרתי בבטן התפרץ בבת אחת. כעסתי עליה, כעסתי על כולם. הם לא באמת ראו אותה. הם לא באמת ראו אותי, זה הכל בגללה, אתם מבינים? היא והשתיקה שלה. חוץ מזה אני לא מאמינה שהיא לא יכולה לדבר. ותראו שאני צודקת. ג'קי, רב וסמנטה! אני חושבת שכדאי שנלך עד קצה האי ונבדוק שם. אם זה בכלל אי. שם כבר הייתי, שם אין שום דבר, רק נהיה יותר פנוי. אוקיי, ננסה לעלות משם. זאת נראית לי הדרך הטובה ביותר. היי, תראו את הצעדים האלה. של מי הם יכולים להיות? אולי של בני אדם. לא. אז זה של חיות. אני חושבת של חזיר, אני ראיתי כזה בחווה של דוד שלי. כן, תראו שמה, בין השיחים. איזה חזיר, איפה הוא? אוף, הוא נעלם לפני שהספקתי. לא נורא. תסתכלו. כל זה שלנו! כל האי הזה שלנו! כן! וואו, תראו את המפרץ, ראיתי כזה בסרטים.
משהו? יש סירות? משהו. אני לא רואה שום סירות, או שום כפרים, או שום עשן, או אנשים. אני צריך לבדוק מאוחר יותר טוב, אבל כרגע נדמה לי שזה אי ושהוא לא מיושב. לא חשוב, נו, רלף, אנחנו יכולים להביא בעצמנו אוכל וכל מיני דברים עד שיבואו להציל אותנו, כי זה אי קשה. כן, כי זה האיש שלנו. כן, זה אי שלנו! וואו. אני רעבה. בואו נחזור. למטה יש מלא עצי פרי. אולי נצליח לצוד חזיר כזה. איך תצודי אותו? מה הבעיה? תראי. סכין. כן, אבל חזירים צדים בחניתות, לא בסכינים. מה? אנחנו חותכים להם את הגרון בסכינים. כדי שהדם יצא, אחרת אי אפשר לאכול אותם. אני לא הייתי מסוגלת לתקוע סכין בבשר חי. בטח, כי את סתם ילדה פחדנית, אין לי שום בעיה. נראה אותך. בואו נחזור, כבר מתחיל להיות מאוחר. אתם באים? כן, אנחנו באים. אני זוכרת שהאווירה באי תמיד הייתה מסתורית. לא אהבתי את זה. כאילו היינו מחוץ לזמן. אף אחד לא באמת אהב אף אחד. חוץ מרלף ופיגי. איך שראיתי אותם זיהיתי את זה. אבל משהו קרה לי שם. משהו קרה שם לכולנו, הביחד לא עשה לנו טוב. הייתה תחושה של פחד ששום דבר לא יכול להסתדר, והרגשתי צורך לסמוך על מישהו. על ג'קי אי אפשר היה לסמוך. באמת שאי אפשר היה לסמוך עליה. ורלף? רלף היה אחר. באמת חשבתי שהוא יכול להוביל אותנו. כשהיינו על האי, חשבתי שכל החיים שלי שם, שאין עולם בחוץ, רק האי הזה, רק הילדים האלה. וזה הרגיש כמו סוג של הזיה, כמו מציאות בתוך מציאות. כל מה שחשבתי עליו זה איך אני שורדת. ואני חושבת שכולנו הבנו שזה הדבר שהכי חשוב לעשות, לשרוד. אבל זה הלך רחוק מדי. הם חזרו! אוקיי, אז ככה. עלינו על ראש הגבעה הזאת שם. הסתכלנו עליה מכל הצדדים. לא ראינו שום סירות, שום כפרים, שום עשן, שום אנשים. אנחנו נמצאים על אי. אבל זה האי שלנו! איך יהיה שלנו? זה האי שלנו! אבל בכל זאת אנחנו זקוקים שיהיה לנו צבא. כדי שנוכל לצוד חזירים. חזירים? יש פה חזירים? אין פה פירות שאפשר לאכול? כן, יש גם חזירים על האי הזה. ראינו אחד. ג'קי ניסתה לצוד אותו, אבל הוא נמלט. פעם הבאה הוא לא ימלא. אני מבטיחה לכם שהוא לא ימלא. טוב, אז כפי שאתם מבינים, אנחנו זקוקים לציידים שישיגו לנו בשר. ועוד דבר, אנחנו נצטרך לדאוג לעצמנו. אין פה מבוגרים על האי הזה. אין פה מבוגרים? אין מבוגרים בכלל. ועוד דבר, אנחנו לא נוכל כולנו לדבר בבת אחת. נצטרך להרים יד, כמו הבית ספר. אוי, רלף, מאיפה אנחנו יכולים לבד? כן, ככה זה יש. מי שירצה לדבר, ירים את היד, ואני אמסור לו את הקונכייה. קונכייה? כן. כן. ככה קוראים לדבר הזה. מי שירצה לדבר, ירים את היד, ואני אמסור לו את הקונכייה. ורק אז יהיה לו את רשות הדיבור. אני רוצה לדבר. ולאף אחד אין את הזכות לעצור אותו, חוץ ממנו. יהיו לנו חוקים. יהיו לנו מלא חוקים, ומי שיעז להפר אותם, הולך לחטוף בקופיה! את מפריעה לרף להגיע לחלק החשוב ביותר. מה? החלק החשוב ביותר? מי יודע שאנחנו כאן? מה? מי יודע? הם ידעו. בשדה תעופה. נכון. האיש הזה עם הדבר כמו חצוצרה. המגפון. האיש עם המגפון. אף אחד לא יודע.
נכון. אף אחד לא יודע איפה אנחנו עכשיו, כי אף פעם לא הגענו לשם. כן, זה בדיוק מה שבאתי להגיד כשכולכם התפרצתם. אז ככה, פגעו במטוס שלנו. הוא נפל, בוער כולו ישר לתוך הים. אף אחד לא יודע שאנחנו פה, אז יש אפשרות שנשאר פה הרבה זמן. מה זאת אומרת הרבה זמן? שבוע, שניים. אבל חבר'ה, אבל חבר'ה, רגע. אבל חבר'ה, זה אי נהדר. זה אי מדהים. אני, ג'קי וסמנטה, עלינו על הנהר הזה שם והסתכלנו עליו מכל הצדדים. זה אי נהדר. נוכל לעשות פה כיף חיים. יש פה אוכל ומים. זה נוף נהדר. עד שיבואו המבוגרים. נוכל לעשות פה חיים משוגעים. זה ממש כמו בסרטים. זה כמו אי המטמון. זה כמו אישור בתוך מוטו! ילדים! למה היא לא שמחה? נראה לי שקרה לה משהו. אנחנו לא נשמח אותה! רגע, תקשיבו לי ככה. יש לנו פה חזירים, זאת אומרת שיש לנו אוכל. יש לנו גם אגם קטן שאפשר לשחות בו. יש לנו הכל, אוקיי? אבל יש עוד מישהו שמצא משהו אולי? פסיליה, לכי תגידי להם. כן, פסיליה. אל תפחדי. תספרי להם, אין לך מה לדאוג. תגידי להם מה שאמרתי. נו, מה את פוחדת? בואי, דברי. לא רוצה! תיתן את הגולחייה. רק תן לך. הנה, קחי. דברי. מה עם הנחש? מה? היא רוצה לדעת מה תעשו בקשר לנחש הזה. נחש? איזה נחש? זה לא נחש! זאת מין חיה! חיה? איזה חיה? עכשיו היא אומרת חיה. מקודם היא אמרה נחש. כן, גם אני לא בדיוק הבנתי למה התכוונה. מין נחש כזה, ענקי, ראיתי אותו! איפה ראית אותו? מתי? אתמול! בין העצים! אבל איך, לא יכולה להיות מין חיה, או מין נחש בגודל כזה, ואי קטן כזה, את מבינה? כאלה חיים רק בארצות גדולות כמו אפריקה או הודו. הנה. החיה באה מהחושך. מה? את בטוחה שהחיה באה מהחושך? מה? אם היא באה מהחושך, איך ראית אותה בכלל? שמעת מי אומרת שהחיה באה מהחושך. סתם מדברת שטויות. היא כן קיימת! היא כל הזמן באה לפה ואז היא רוצה לאכול אותי! אבל אני אומר לך שהיא לא קיימת, אין כזה נחש. אני מאמין לה. סתם חלם. סתם דמיין כנראה, בזמן שנתקלת בכל הצרכים המטפסים האלה בין העצים. אין לך מה לדאוג, זה בטח היה סתם צל. לא, אבל בבוקר אני הופכת לצרכים האלו! ואני רוצה לדעת אם תחזור גם הלילה! אולי גם היא ראתה אותה, בגלל זה היא לא מדברת, אולי היא עשתה לה משהו. לא, אבל אני אומר לכם שלא קיים כזה נחש. אבל מה אם בכל זאת קיים? נכון, מה נעשה אם בכל זאת יש? כן, מה נעשה אם בכל זאת יש חיה? אתם באמת חושבים שהחיה הזאת קיימת? אני מסכימה עם רלף. להירגע. אין פה מין חיה כזאת. אבל אילו הייתה, אנחנו היינו צדים והורגים אותה! לא, חבר'ה, לא! לא קיים כזה נחש! אין כזאת חיה! היא סתם מדברת שטויות, זה הכל. לא משנה. נשכח מזה. עכשיו הדבר החשוב ביותר שרציתי להגיד מקודם. אנחנו רוצים לעשות חיים פה, נכון? ברור. אבל אנחנו גם רוצים להינצל, נכון? נכון. אבא שלי היה אומר, אין דברים שלא ידועים. מה? מה אתה אומר? לא משנה, נשכח מזה. תקשיבו. יכולה לעבור פה ספינה כל יום. אולי אפילו הספינה של אבא שלי. אז
אתם מבינים? אנחנו יכולים להינצל. ועוד דבר, אנחנו אפילו יכולים לעזור להם למצוא אותנו. כל מה שצריך לעשות זה להדליק סימן עשן בראש הגבעה. הם יראו את העשן שלנו ויבואו להציל אותנו. כל מה שצריך לעשות זה מדורה גדולה. אלוהים שבשמיים, סלח לי ששיקרתי, לא התכוונתי. סלח לי שנפלתי למלכודת של שטן ומשרתיו. אנא, סלח לי ומחל את חטאיי. במקום הזה היה יצר העברה. הוא דבק בכולם, התפשט על כולם, ואני נסחפתי. אבל רק רציתי להרגיש מוגנת. כל כך רציתי להרגיש כמו נסיכה. שאבא שלי התייחס אליי כמו נסיכה. אבל בסוף, אני מפחידה אותו. והוא צדק. וזה העונש שלי. בתנ"ך, נחש מסמן מוות. ובכל מקום שם היה נחשים. כל חבל, כל שרוך נראה לי כמו נחש. ופחדתי שהוא יבוא ויהרוג אותי, ורק רציתי לחיות. אלי שבשמיים, סלח לי ולכל בן ובת שהיה איתי שם. אפילו אם חטאינו דומים יותר מעיוורת, הפוך אותם ברחמך ללבנים כשלג. מדורה! זה מה שאנחנו צריכים לעשות! בואו נביא את זה! קדימה, מהר להביא את זה! קדימה! תחכה, נו בבקשה. תינוקות! פשוט חבורה של תינוקות! היי חבר'ה, חכו לי! תביאו את העצים לפה! קדימה! לפה את העצים, קדימה, יותר מהר! למישהו יש גפרורים? אם אין כפורים אפשר שהשש נגד זה צריך להיות. אנחנו נהיה זקנים לפני שנצליח לעשות בצורה כזאת. אולי לפיגי יש גפרורים? היי פיגי! יש לך גפרורים? לא, אין. חבורה של תינוקות. המשקפיים שלי. נשתמש בהם כזכות מגדלת. בואו. אוקיי, עכשיו טוב. תעזבו אותי, תעלו את המשקפיים! אין כבר את המשקפיים, בוא נדליק את האש, יאללה! נו, תחזירו לי אותם! ג'קי! ג'קי, נו, תחזירי לי אותם! זה לא מצחיק, אני לא רואה כלום! ג'קי! ג'קי, בבקשה, תחזירי! נו, אני יודע שאת שומעת! רלף, תחזירי לי אותם! רלף! נו, הנה קח את המשקפיים שלך. תפסיק להיעלל כבר. לי המשקפיים וכל מטושטש. אני לא יכולה לראות אפילו את היד שלי. תראו איזה עובדה! אש כזאת ממנה לא הייתה שווה שום דבר. למה לא שווה? הייתה יופי של אש. כן, אבל היה רק אש, לא היה בכלל עשן. רלף צודק. צריך לעבוד גם במוח, לא רק בידיים. מה את מבינה בכלל? את סתם ילדה קטנה. תינוקת! כולכם אצלי ואתם תקשיבו טוב מאוד. התחלנו. דבר ראשון שהיינו צריכים לעשות זה למצוא לנו מקום לישון. אבל ברגע שרלף אומר אש, אתם כולכם קופצים ורוקדים כמו איזה חבורה של תינוקות. איך אתם רוצים שיצילו אותנו מכאן אם אתם לא מתנהגים כמו שצריך? וכשאתם כבר עושים מדורה היא לא שווה כלום. אמרתם שרלף היא המנהיג, אבל אתם לא נותנים לו זמן לחשוב. ברגע שהוא מסיים להגיד משהו, אתם כולכם מתפזרים לכל המקום. ואמרתם, ואתם גם לא מקשיבים לכם. טוב, די, מספיק! ואתם גם חוטפים לי את המשקפיים. סתום את הפה! רז, תן לי את הקמחייה קדימה, תביא. תקשיבו לי כולכם. אני מסכימה עם רז, צריכים להיות לנו חוקים ואנחנו נציית להם. אנחנו לא פראי אדם. רז, תקשיב. אני הולכת לחלק עכשיו את הקבוצה לחוליות. בסדר? אנחנו נהיה אחראים על עמדת התצפית, נהיה ציידים ונהיה גם אחראים על האש, אוקיי? כשנראה שהאונייה מתקרבת, נשים עוד עלים ירוקים כדי שיהיה הרבה עשן, בסדר? ככה, רוברט, רוג'ר, אליס ומוריס, אתם תהיו ציידים, קדימה. לא, אני לא רוצה להיות צייד. למה לא? תעשה מה שהיא אומרת לך. אני יכול לעזור הרבה יותר בדברים אחרים. בסדר. אנחנו גם רוצות. לא צריך עוד בנות. בסדר, תהיו קדימה, בואו. טוב, אז ככה.
מחר בבוקר כל מי שלא הולך לציד, יישאר פה איתי ונבנה ביחד מחסה. שיהיה לנו איפה להסתתר מהשמש ומהגשם, ואיפה לישון. אבל אני רוצה הבטחה מכולכם שתעבדו במרץ עד שהמחסה יהיה מוכן, אוקיי? מי מבטיח? יופי. בסדר, אנחנו מבטיחים, נו, קדימה. מבטיחים. יופי. אז עכשיו שכל אחד ימצא למקום וילך לישון. בסדר, יאללה. ותזכרו שהבטחתם! לילה טוב. סוזי אמילי ג'ייסון. אריקה זוי תומפסון. אני יודעת שזה נראה כאילו אני לא יכולה לעשות כלום לבד, אבל זה קשה. זה הרבה יותר קשה ממה שזה נראה. אני מכירה את אריקה מאז שאני זוכרת את עצמי. היא תמיד הייתה שם, אז למה שהיא לא תמיד תהיה שם? זה פשוט שסוזי מכירה אותי. מכירה באמת. אנחנו צריכות אחת את השנייה. לכל אחד יש תפקיד בעולם. זה כמו בים. יש את החול ויש את המים. וחול אפשר למצוא בכל מקום. אבל בלי המים הוא סתם חול, שנדפק ומציל. החול נותן לים הכל, אז הים לוקח, אבל הוא מחזיר בחזרה רק את מה שהוא לא צריך. וכמו שהחוף בלי הים הוא סתם חול, והים בלי החוף הוא סתם מים, אז ככה אני וסוזי, תלויות אחת בשנייה. צריכות אחת את השנייה. ככה זה היה תמיד, וככה זה יהיה. לפעמים, אני חושבת שאריקה יותר מדי תלויה בי. שאולי אני לא באמת צריכה את סוזי לידי כל הזמן? שאני יכולה להיות מישהי אחרת? שאני יכולה לסחוב אחריי? ואז אני חושבת חושבת את זה שוב, ומבינה שזה לא הולך להשתנות. אני לא באמת צריכה אותה, אבל היא צריכה אותי. וכמה שזה מגעיל לומר, כיף לדעת שיש מישהי שתלויה בך. שצריכה אותך, שצריכה אותי. יכול להיות שאם לא הייתי מכירה אותה, אז אולי הייתי מישהי אחרת. אבל זה בכלל לא בטוח. יכול להיות גם הרבה יותר גרוע. ככה זה בחברות אמיתית. זה עד הסוף. ולפעמים הכוח של סוזי כל כך חזק, שהיא לא שמה לב למה היא עושה. אז יכול להיות שהיא קצת אשמה במה שקרה. אבל זה בכלל לא משנה. עכשיו אנחנו ביחד בזה. יש לכם מים שם? אני שואלת אם יש לכם מים, לא, אני צמאה! היי ג'קי! מים? נו. שמה בין העצים. תשאיר לי קצת, בסדר? סליחה. אנחנו בחיים לא נסיים בקצב הזה. אנחנו עובדים על זה כבר שעות ותראי מה קורה פה. הם כל הזמן מסתלקים להם. נכון. או הלכו לשחות, או לשחק, או לאכול. האבו ארבע הזה כל היום רובץ על התחת ולא מזיז אצבע. וגם שתי הבנות האלה לא שוות שום היא לא דבר. מרגישה טוב, אתה לא רואה? היא מפגרת, תעזבי אותה כבר. טוב, נורא, אלפתה, מנהיג. תיכנס לסופה ותגיד להם את זה. אספה. כמה שכולם אוהבים אספות, לא? כל יום, פעמיים ביום, אבל מה עושים שם ג'קי? סתם הם ברברים. אני מוכן להתערב איתך שאם עכשיו אני קורא לאספה ותוקע בקונכייה. כולם ישר יבואו לפה בריצה, וישימו פרצוף רציני, ויציעו שנבנה מטוס אילון או צוללת, אבל... אחרי שהאספה תסתיים הם יעבדו 5 דקות, ואחר כך ילכו לשחות או לצוד. אנחנו רוצים בשר. אנחנו זקוקים למחסה, לא פחות מלבשר. חוץ מזה, הצעדים שלך כבר הלכו לפני כמה שעות. עכשיו הם בטח שוחים להם במקום שיעזרו לבנות. אני שחררתי אותם. המשכתי לבד, כי... אני חשבתי שאולי... לבד? אולי לבד אני אצליח לעשות משהו. אבל לא אצלך. אני הייתי בטוחה שאני כן אצליח. אבל לא אצלך. אולי תעזרו קודם לבנות את המחסה? אנחנו רוצים בשר. אבל לא מצליחים להשיג אותו! אני אצליח! אוף! בפעם הבאה אני רק צריכה למצוא איזה, לא יודעת, משהו בשביל לבדוק את סוכנית. אנחנו מנסים לבנות במחסה ואת משחקת ב... אתה מאשים אותי? אני לא מאשים אף אחד. אני רק אומר שאנחנו קוראים פה את התחת, זה הכל. ואם תפרוץ שוב שערה, איפה נסתתר אם המחסה לא יהיה מוכן? אנחנו זקוקים למחסה בגלל לשמה! בגלל שיש כמה ילדים שמפחדים. הם מבוהלים בלילה. כן, אני יודעת, הם בוכים ומייללים כל הזמן. זה רק הבנות האלה, נו. בעיקר הפרסידיה הזאת עם כל השטויות של חיה ונחש ולא יודעת, נמאס לי כבר. לא נכון, יש גם בנים שמפחדים. פחדנים. אנחנו צריכים בית. זה מה שאנחנו צריכים. תפסיקו ליילל. בואו, נו, אני אעזור לכם קצת. מה עושים? אנחנו לא צריכים את הטובות שלך. הכי טוב, שנחשוב איך להינצל מפה.
כדאי שנחשוב איך להינצל, אבל קודם כל אני אומרת לך שאני חייבת לצוד את החזיר המחורבס. די כבר, כל הזמן מדברת רק על חזירים וחזירים! ולא רוצה להינצל מפה? תסתכלי, את שוב פעם שוכחת את האש. שוב פעם, אין עשן, למרות שהבטחת. תעזוב אותי מהעשן שלך! אנחנו רוצים בשר. בשר, אתה קולט את זה? אני הולכת לצד השני עכשיו של ההר, לראות אם יש שם מקרות הטברה. אבל עוד מעט תהיה חושך. לא חשוב. אני רוצה לצוד את החזיר. הטברה. אתה בא? לכו תזדיינו מפגרים! לא! אני צריך להישאר פה עם סמנטה, לסיים לבדוק לו בחסר. לכו תזדיינו! מה יש לה? רגע, אני לא. מה עובר על הילדה הזאת? מה אכפת לכם? נמאס לנו להמשיך. תעזבי אותה, היא סתם מטומטמת. כן, סתם מטומטמת. נכון, היא באמת מטומטמת. די כבר! היא לא מטומטמת. בסדר. תראי מה מצאתי. מה כבר אפשר לעשות עם זה? אפשר לשים את זה בשיער? כן, אפשר לקטוף את זה. נמאס לנו, בואי, אנחנו ממשיכות. אמיליה, איך את יודעת שקוראים לה אמיליה? היא אמרה לי. למי? איך היא אמרה לך את זה? היא אף פעם לא מדברת. טוב. מספיק עם האמיליה הזאת שלך. לא, אמיליה, תישארו פה. אולי נצחק לך בשיער, הכל כן, בואי לשיער. זאת נעזק שמה, אמיליה, יהיה לך רק יפה. לא מאמינה, לא מאמינה. יואו, איך זה יפה, שמה, אמיליה. נכון, אמיליה. מה זה לעשות? קשטות את אמיליה. קשטות אמיליה. היא איתי. אתה רוצה לעזור לנו? אתה מאוד רוצה לעזור לנו, גם יש לך שיער ארוך, אז אתה זה בן ויש לך שיער כמו של פעם. די! מספיק! מה? לא היה לך כיף? מה, לא נהנית? לא, אני חושב שאמיליה רוצה שתמשיכו לקשר. לא, היא לא. עזבו אותה, מה אתם יודעים? ומה את יודעת? יותר מכם. בואי, אמיליה, הולכים, עכשיו באמת. התחיל להיות פעם משעמם. בוא נלך. אליס ג'יין מייסון. מה אתם רוצים? איך ציפיתם שחבורה של ילדים שלא באמת יודעים משהו מהחיים שלהם לא יאבדו את זה מתישהו? חוץ מזה, ילדים הם במילא רעים מטבעם. זה הקורה לא משנה מה. כשילדים הורסים עולם שלם של ילד ועושים לו צלקת לכל החיים, לאף אחד מכם, המבוגרים, לא באמת אכפת. אבל פתאום כשקורה משהו שנראה לכם כל כך קיצוני, אתם נזכרים להזדעזע ולעשות רעש. אבל בסך הכל, בשביל ילד, זה אותו דבר. נהרס עולם שלם. ובכלל, מה אכפת לכם ממני פתאום? אני חושבת שהבנתי מה קרה לי שם. אם הייתם שואלים אותי אז, הייתי עולה לכם שזה איזשהו דחף להרוס ולהכיל. אבל עכשיו הכל פתאום מתחבר לי. אני רציתי שסוף סוף, פעם בחיים, למישהו אחד בעולם הזה יהיה אכפת ממני. שמישהו אחד יגיד לי מה לעשות ומה לא לעשות. שמישהו אחד יהיה באמת אכפת. פעם אחת בחיים. וזה קרה. פעם ראשונה שמישהו באמת אכפת ממני. אבל אם אין אף אחד שתיב לך גבולות, איך תדעי מתי להפסיק? Bye.
הנה, מצאתי עוד כמה ענפים. בשביל מה זה? זה בשביל הציד. זה כמו צבעי המלחמה של הפראים. בשביל הסוואה ובשביל להפחיד את האויב. אנחנו רוצות על שקט! שערו כאן. בסדר, מפתיע שאני שים. רוברט, תן לי את האדום. עכשיו תן לי את הלבן. עכשיו תן לי את הפחם. כולם! תתחילו לצבוע את עצמכם כמוני. אני לא רוצה, זה מפחיד. תצבעו, אני אמרתי עכשיו! בטח שזה מפחיד, פסיכים. צריך להפחיד. עכשיו אני צריכה ראי. סוזי אריקה אין לכן ראי? לא. צמד בנות אתן שאין לכן ראי. איך אני אראה את עצמי? אפשר להסתכל לתוך המים. רואים כמו בראי. רעיון טוב. כולם לבוא לפה. תסתכלו על עצמכם. קחו את הדברים. עכשיו אני בטוחה שנצליח לחזור מים. אבל אנחנו צריכים שעון. אבל אין לנו שעון וזהו זה. אבל זאת לא בעיה להכין, פשוט תוקעים מקל באדמה. וגם קטר רכבת, וגם מטוס סילון, וגם צוללת, שמענו עליך פיגי, די. בשביל זה צריך הרבה חלקי מתכת. ולמה אין מתכת? וזה מה שיעזור לנו? שעון? אתה אמרת שאנחנו צריכים לעשות הכל בשביל... די, די, פיגי, די כבר, נמאסת! תשתוק! ישן! שם בים, תסתכלו! היי! אנחנו כאן! אנחנו כאן! אנחנו כאן! לא רואה כלום! אנחנו כאן! רלף, אני לא רואה כלום! שם, בים! כל אחד אונייה! תראו את העשן שלנו ויבואו להציל אותנו! אנחנו פה! אנחנו פה! היי! אבל איפה השם שלנו? היי! אנחנו כאן! היי! אנחנו פה! רב, מה יש? תסתכל. רב. אין עשן. תגיד משהו! נו, תגיד אם יש שם את סימן העשן שלנו. מורל, יש שם? בני זונות! בני זונות, אבל שמרו על האש והיא כבדה! נדיק בויש! נדיק בויש! בואו תעזרו לי! נו! פיגי, המשקפיים שלך! בלי ויכוחים! לא רואים עשן, לא רואים את האונייה! תחזרו! תחזרו! תצעקו! תצעקו! תחזרו! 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 היא מפגרת! תשאירו לו פה עליי! תחזרו! תחזרו! תחזרו!
הגרון, אתה צועט אדם. מוריס אדוארד פלצ'ר. האמת? בכלל לא רציתי לחזור הביתה. אני יודע שזה מוזר, אבל היה לי טוב עליי. לא יודע אם טוב, אבל הרבה יותר טוב מבבית. זה כאילו כל מה שתמיד רציתי התגשם. ויכולתי להתחיל הכל מחדש. זה היה הזדמנות והייתי חייב לנצל אותה. זאת הייתה פעם ראשונה בחיים שלי שהרגשתי שאני חלק מקבוצה. פעם ראשונה שהרגשתי באמת שייך. שהרגשתי שאני לא הילד המוזר שאבא שלי תמיד גרם לי להרגיש שאני. פשוט כל החיים חשבתי שאני צריך להיות מישהו אחר, או שאני בכלל לא צריך להיות. ופה הייתה לי קבוצה. פעם ראשונה. ומה שהכי מדהים, היינו חזקים. היינו שולטים. הרגשתי שמתגשם לי חלום. אבל באותו רגע הפסקתי להקשיב לעצמי. ללב שלי. כנראה שהייתי עושה הכל רק בשביל להישאר חלק. רק בשביל שלא יעיפו אותי. וזה התחיל לוותר על העקרונות שלי, ואז וכל הדיבורים האלה על בשר, זה לא הייתי אני. כאילו יצא ממני מישהו אחר. מישהו שאבא שלי היה גאה בו, אבל אני בחיים לא הייתי עושה דבר כזה. זה היה כמו להיות תחת כישוף. אני מצטער. אני כל כך מצטער. תראו! קפצנו חזיר, מה אמרתי לך? גנבנו בשקט. עפנו אותו בעיגול. זכרנו בשקט עד אליו, הוא אפילו לא שם לב. אני זכרתי על 4, ואז אני הצלחתי בדקות שלי! חזיר ברח, נקים ברח! תתפסו שם! נתת לאש לכפות. מה? שם! למה נתת לאש לכפות? ג'קי, הבנות המחורבנות האלה נתנו לאש אני לכפות! הייתי איתך אתה בשביל טבעת הכדור, אחרת לא היה לנו מספיק אנשים! למה נתתי לאש לכפות? רגע, אמרה לנו! לא חשוב, רלף, אנחנו נדליק את המדורה בתוך 2 שניות! רלף, אתה היית צריך לראות את זה! זה היה! ואליס ו... אני לא ידעתי בחזיר! אני נפלתי ישר עליו! די! תקף לו את הביגול! והשלחנו בתקינונים שלנו! המכה הראשונה שהתקעה אותה ממנו! די! אני ישר את החמה! ואנחנו הרבצנו! די! די! קרה לך בראש! ואז נתתי לו מכה אדירה בראש! והחזיר התמוטט! ואז אני שיצחתי לו את הגרון! הייתה לו שפריץ, ממש כמו מזרקה! היית צריך לראות את זה. זה היה מדהים, רלף, אנחנו היינו כמו פראים! פראים! אנחנו היינו את זה, רלף! כמו פראים! אנחנו נשארים כאן! אנחנו נשארים! הייתה אונייה. הייתה אונייה! מה אונייה? איפה? שם, בים. בזמן שאתם צדתם את החזיר הזה שלכם עברה פה אונייה. תודה. אם רק הייתם שומרים על האש, כמו שהבטחתם. היינו כבר יכולים להיות בדרך הביתה. הביתה! אני רוצה הביתה! כן, כולנו רצים הביתה! את והדם שלך, ג'קי מלגי. את והציד סתום את הפה שלך! הבטחתם שתשמרו שתמיד יהיה שם! הבטחתם! טמפל! הבטחתם! טיפש! תראו את המפגר! איפה המשקפיים שלי? אני מורחת את המשקפיים שלי, איפה הם? המשקפיים שלי, איפה הם? צד אחד נשבר. עכשיו יש לי רק עין אחת. את עוד תראי! מה אמרת? עכשיו יש לי רק עין אחת! את עוד תראי! את עוד תראי! שמעתם אותה? עוד תראי! אני לא חושב שאתה מתקרב! המשקפיים שלי! זה היה תרגיל מלוכלך. בסדר. אני מצטערת. על האש אני מתכוונת. הנה אתה רואה שהתנצלתי?
זה היה תרגיל מלוכלך, את חייבת להתנצל בפני פיגי. אתה אל תגיד לי מה אני חייבת לעשות, מי אתה בכלל? עומד פה, לא יכול לעשות שום דבר, אתה לא יכול לשיר, לרקוד, לצוד אתה לא יודע, לצוד! אני המנהיג. אני המנהיג, בחרו בי. אין לך את זכות הדיבור, הקונכייה לא אצלך, את עוברת על החוקים. למי אכפת שאתה המנהיג? למי אכפת אם בחרו בך? מה זה משנה החוקים? אכפת לכם מהחוקים? החוקים הם הדבר היחידי שמחזיק אותנו ביחד. תראו את האפס הזה עומד פה מולכם, זה המנהיג שלכם? זה המנהיג שאתם רוצים? זה האפס הזה, הוא לא יודע לצוד. את עוברת על החוקים, הקונכייה לא אצלך. נמאסת על הרקע והחוקים שלך. הנה. עכשיו הקונכייה אצלי. ואני מכריזה שתהיה פה הצבעה! מי חושב שרלפה אפס לא מתאים להיות המנהיג שלנו? שיצביע! אני. אנחנו. אתה רואה? לאף אחד לא אכפת ממך, קח את הקונכייה. חזרו אחריי! תחי! המנהיגה! הוא! תחי! המנהיגה! הוא! תחי! המנהיגה! הוא! תחי המנהיגה! תחי המנהיגה! תחי המנהיגה! תחי המנהיגה! תחי המנהיגה! ג'קי! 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 נמאס לנו ממך! נמאס! כל האמיצים! בואו אחריי להר. אנחנו כבר נראה הפחדנים האלה. תביאו את החזיר, בר! רוברט ביל ג'ונסון. היינו חיות. אני הייתי הראשון שראה את החזיר. ראיתי אותו מקילומטרים. הוא היה נראה שמן. שמן מספיק כדי להכיל את כל האי הזה. הלכנו ביער, לאט ובשקט. ג'קי הובילה, אני הייתי אחריה, רוג'ר, אלי, סוזי ואריק היו מאחוריי. בהתחלה הלכנו כקבוצה, כן. אבל אז ג'קי סימנה לנו להתפצל ולהסתתר מאחורי השיחים. אז המשכתי להתקדם. אבל כבר לא ראיתי אף אחד. ואז שמעתי אותו. ממש מאחוריי. בהתחלה לא העזתי להסתובב, אבל ידעתי שהוא שם. יכולתי לשמוע את הנשימות שלו ממש מאחוריי. אז הסתובבתי. מקרוב הוא היה נראה כל כך חי ויפה. הוא ביט בי ולא זז, רק הסתכל. וגם אני. לא זזתי, רק הבטתי בו. אני לא יודע כמה זמן למדנו ככה. אבל אז ג'קי בא משום מקום ותקע לו חנית ישר בבטן. והוא מת. כשהוא מת כבר לא היה לי אכפת. ג'קי אמרה שזה הציד של כולנו. אבל אני יודע שאני עמדתי שם ולא עשיתי כלום, בזמן שיכולתי לשפד אותו בעצמי. ברוך שפטרן. אנחנו יכולים להסתדר טוב מאוד גם בלי ג'קי מריגי. יש עוד אנשים על העץ חוץ ממנה. מה יהיה עם האש? אם הם יתפסו את ההר, איפה נעשה את המדורה? כאן. אנחנו יכולים להדליק אש כאן ולעלות מדורה גם מכאן. נכון. אפשר יהיה לראות את העשן גם מכאן. לא יראו מכאן את העשן, אתם לא קולטים? לא רואים מכאן כלום, זה לא משנה מה נעשה. ואפשר לעשות. בסדר. נדליק מדורה כאן. תתחלקו לזוגות ותלכו להביא ענפים. נו! למה אתן לא הולכות? כבר הלכו, לא צריך אותנו. מאיפה להביא? משם, מבין העצים. טיפשות. תסתום את הפה שלך. סיליה, את תביאי כמה שיותר עצים. ג'וני, את תביאי כמה שיותר פירות שאת יכולה. נעשה לו רב הפתעה ונכין סעודה. אבל אין לנו בשר. אבל יש שם החיה הזאת. אין שום חיה, תפסיקי לבלבל את המוח. ובשר? אפשר להכין סעודה גם בלי בשר. רק נבוא. נו כבר לכו. בסדר, פיגי. ותפסיקו לקרוא לי פיגי, קוראים לי הרול. הרול! לא יסתמו.
בהרבה ענפים ירוקים כדי להעלות הרבה עשן. הנה רב, קח את המשקפיים שלי. תעשי את המדורה. בסדר. צריך עוד עשבים. הנרי, תביא קצת עשבים. לא רוצה, תביא בעצמך. אתה לא הבאת עצים. תינוקת אחת. לא משנה, לא צריך. תעמדו פה ותסתירו את הרוח. נו! עכשיו גם לנו יש 6. עכשיו כל מה שצריך לעשות זה לשמור שהיא לא תכבה. נעשה תורנויות. חבל שהם לא פה איתנו. לא משנה. אנחנו יכולים להסתדר גם בלי ג'קי מרקי. הנה רב. הבאנו לך. נעשה סעודה. בסדר. שבו. אפשר להתחיל לאכול. בואו נשאיר משהו. כיסו את החזיר, שטפו את הגרון, הפריצו את הדם. חזיר אצלם. הם אוכלים בשר. אבל אין להם איך לצלות אותו. תשתוק כבר! תן לשמוע מה הולך שם. תיצו את החזיר, שטפו את הגרון, תיצו את הדם, תיצו את החזיר, שטפו את הגרון, תיצו את הדם, תיצו את החזיר. רוג'ר סטיוארט. אני לא מבין למה כולם נגד הרעיון הזה של האי. זה כיף. להיות מרוחק מהכל כמו חופשה. ועוד עם החברים שלך, מה יותר טוב מזה? ככה חשבתי שזה יהיה. ככה חשבתי שזה יהיה עד שהתפצלנו לשתי קבוצות ולא באמת הייתה לי ברירה. אתם מבינים, הם החברים שלי, אז ככה או ככה אני צריך להיות איתם. אבל איבדנו את זה. את האנושיות. את הדבר היחידי שיכל להחזיק אותנו שם. ושלא תבינו אותי לא נכון, אין לי בעיה עם עבודה קשה ומכוערת. אבל הם החברים שלי ואני אעשה בשבילם הכל. ג'קי? רק בזכותה יש לי חברים במקום. אני חייב לה גם אם זה יהיה על חשבון אחרים. ואני? אני הייתי חייב להיות חזק. אני הייתי חייב להיות חזק כי אחרת היו מעיפים אותי, מנדים אותי, אתם מבינים? אני הייתי חייב! כן. במחשבה לאחור, לא שנאתי לא את רלף ולא את פיגי ולא אף אחד מהם. אני פשוט הייתי חייב. אז תאשימו אותי. רק אותי. רוג'ר, תביא את הראש של החזיר! הנה, המפקדת. שים אותו כאן. צ'ק ירוק מלא בסבובים. לא חשוב, תניח. שבו. תקשיבו כולכם. חלק מאיתנו טענו, או פה שדים, במפלצות. ייתכן מאוד שהשדים האלה קיימים, אבל מהיום לא נצטרך לפחד מהם יותר, נכון? נכון. כי היום אנחנו כורתים ברית עם השד החזק והאדום ביותר. הראש הזה מוקדש לו. הוא יגן עלינו. צריך לקרוא לו איזשהו שם. נכון, חייבים לתת לו איזה שם. יש לי רעיון. נקרא לו בעל זבוב. מה פתאום בעל זבוב? בברית החדשה כתוב שבעל זבוב היה ראש השדים. וגם בספר מלכים מסופר שהיה לו את הכוח להגן מפני מחלות. אז הוא יגן עלינו גם מפני שדים וגם מפני מחלות. איך אתה יודע? נכון, איך אתה יודע? למדנו עליו בבית הספר. נכון. קראו לו בעל זבוב. כולם לעמוד! בעל זבוב חזק והיום. היום אנחנו כורתים איתך ברית. אני, ג'קי מריטיו, והציידים שלי נשבעים לתת לך חלק מכל מה שנצוד. ובתמורה, אתה נשבע לשמור ולהגן עלינו, ולא לעשות לנו כל רע. אם תכעס, אתה יכול להתנקם בכל מי שלא מאמין לך. אנחנו
אנחנו נשבעים! עכשיו נחתוך את החזיר! זה שטויות. מתחילים להאמין באמונות טפלות, כמו איזה פרימיטיבי. אני מפחדת, השדים האלו, הרוחות, נפלו רק עלינו. נראה לי שהבעל זבוב הזה באמת חזק מה שהם אומרים. אולי גם אנחנו צריכים להקריב לו משהו. די כבר עם השטויות האלה. אין שום בעל זבוב, זה סתם ראש של חזיר בתוך שק. זה הכל. מוטב שתלכו לישון, היה לנו יום ארוך. ומי ישמור עלינו? אני אשמור עליכם, לכו לישון כבר! רלף, מה יהיה? אפשר לסמוך על הפנות האלה בשום דבר. לנו אין מספיק אנשים לשמור על האש. ולהם פשוט לא אכפת. לא מסוגלים להבין. בלי סימן העשן אנחנו נשאר כאן עד שנמות. ואתה יודע, פיגי? הצרה היא שלפעמים גם לי כבר לא אכפת. אין לי כוח יותר. אל תגיד את זה, רלף. אתה המנהיג. אנחנו מוכרחים להמשיך. אני לא יודע. מה את רוצה, ג'קי? תקשיבו לי כולכם! אני והציידים שלי חיים שם על ההר. אנחנו צדים ונהנים ועושים חיים. מי שרוצה להצטרף אלינו יכול לבוא, או שנקבל אותו או שלא. נו עכשיו! קום, המפקדת! כבר יש לנו אש ואנחנו הולכים להכין סעודה, מי שרוצה יכול לבוא. קום, המפקדת! כן! בואו אחריי! אני חושבת שזה בעל הזבוב הזה, נכון? כן, גם אני. הבנתי נורא. די כבר עם הבעל זבוב, לא קיים כזה דבר. זה היה רוג'ר, רוברט, אליס וג'קי, זה הכל. חשבתי שיקבל התקף. תעזוב אותי כבר מהסתימה שלך! שבו. אנחנו צריכים לדון במצב. מה הם רצו? הם התנפלו עלינו כדי לקחת לנו את האש. שיהיה להם במה לצלול את הבשר שלהם. הם בטח עושים חיים. נכון, עושים חיים, אבל האש? האש. האש שלנו חייבת להמשיך ולבעור. בלי אש ובלי עשן אין סיכוי שיראו אותנו ויצילו אותנו. איזה שטויות. אנחנו לא יכולים לשמור לבד על האש. אין לנו בשר, אין לנו אוכל. בואו נלך אליהם לסעודה ונגיד להם שלא נשרוד לבד. וחוץ מזה, איך שהם צבעו את עצמם וחיים כמו פראים בג'ונגל, זה נהדר. נכון, זה נהדר. הם חיים שם כמו משוגעים, ומה אנחנו פה? הזמינה אותנו לסעודה שלהם. יש להם בשר. בא לי כבר בשר, לכולנו בא בשר. בשר? באמת? אז למה שלא נצוד גם אנחנו? אנחנו לא רוצים להיכנס לג'ונגל. אבל היא נכנסה. אבל היא ציידת. כולם ציידים. מוטב שתחזרו לישון. אתם שומעים? בואו נזוז. אבל מה נעשה איתם? אני מתה ברעב. אני הולכת. רלף? רלף, תתעורר. רלף, תראה! מה? מה יש? מה קרה? תסתלקו!
בני זונות, הם הסתלקו! אמרתי שאי אפשר לסמוך על הבנות האלה. לא משנה. שילכו להם, אני לא צריך אותם בכלל. בגלל קצת בשר? ובגלל הצעי. הם גם רוצו להיות חלק מהשבט, לצבוע את הפנים, להשתולל. סתם חבורה של תינוקות. רלף, אנחנו מוכרחים לצאת מכאן. למה אתה מתכוון? להיחלץ מהאי הזה. להיחלץ. שנינו. לבד. כן! אם לא נצא מכאן מיד, אנחנו נשתגע לגמרי. אז שב תכתוב מכתב לדודה שלך שתבוא ותחלץ אותנו, בסדר פיגי? אני לא יודע איפה היא נמצאת עכשיו, וגם אין לי בול ומעטפה. באמת ירדת מהפסים פיגי, נכון? לא אמרתי שום דבר מצחיק. למה אתה צוחק? פשוט גאון. לא תתחיל סערה. אולי כדאי שגם אנחנו נלך לשם? אנחנו? השתגעת? אתה רוצה להצטרף אליהם? לא! רק להשגיח שהם לא יעשו להם שום דבר, זה הכל. רב, לא כדאי. טוב. נו, רק נציץ. נראה איך הולך לנו שם, בסדר? אני לא יודעת למה עזבנו את רלף ואת פיגי. באותו רגע זה היה נראה הדבר הכי נכון לעשות. להצטרף לאנשים שיש להם אוכל, מים. זה הדבר היחידי שהיה לנו בראש. לשרוד. אני הייתי רעבה ועייפה. כבר עבר כל כך הרבה זמן שכבר לא ידעתי איזה יום בשבוע זה. כבר אף אחד לא עניין אותי. כבר לא האמנתי שנצא משם. אף אחד לא האמין. הדבר האחרון שאני זוכרת זה שהחלטנו להצטרף לקבוצה של ג'קי. ואחרי שעלינו על ההר, הכל התרחש מהר מדי. זה הרגיש כאילו שהיינו בסוג של טרנס. אני מניחה שככה זה כשחיים במקום מסוים. מסתגלים לחיים ולכללים שם. ובאי, זה היה מאוד ברור. אנחנו היינו שם כקבוצה, אבל בסופו של דבר, זה כל אחד לעצמו. האי הזה היה כמו ג'ונגל. ובג'ונגל כמו בג'ונגל, החזק שורד. אתה יכול להצטרף לחזקים? או לא? בעזבו. מה יש? מה נעשה? הולכת להיות סערה איומה. ואין לנו איפה להסתתר. לא חשוב. אנחנו הולכים לבנות. תעזבו, הוא יפחיד את הסערה ואז היא תברח. כולם לעמוד! רוברט, תתחיל לתערבב. כן, המפקדת! לא. אני
הוא עשוי להירדם בגלל האסתמה. שתלך קיבינימט הסתימה שלך! הנה! חזיר! חזיר מת. נשאיר אותו כאן קורבן תודה לבעל זבוב שהגן עלינו מן הסערה. מה אתם עשיתם? אתם רצחתם אותו! אתם רצחתם אותו! זה לא חזיר! זה פיגי! זה לא חזיר! אתם רצחתם בן אדם! אתם רצחתם אותו! אתם רוצחים! המשקפיים שלו! המשקפיים שלו! אתם שברתם אותם! אתם שברתם את המשקפיים! אנחנו בחיים לא נדליק אש! אנחנו בחיים לא נתן בו! אתם שברתם את המשקפיים! אתם רוצחים! אתם משוגעים! לא בקפה שלך! לא! לא! אני לא אסתום! אני המנהיג! לא! אתם רוצחים! אתם לא עופים! אני אדבר על כולכם! לא תסתום! בוט! אתם רוצחים! אתם מטורפים! זה אנחנו. זה עלינו. האשמה עלינו. אנחנו עשינו את זה. אנחנו אשמים. זה הכל באשמת ג'קי. ורוברט. וסמנטה. ופריסיליה. ומרתה. ואפילו רלף אשם. וגם אני. הכל עבר כל כך לאט, עד שהימים הפכו לעיסה. שום דבר לא באמת השתנה. הדבר היחיד שהשתנה היה פחד של כולם, שרק הלך וגדל, כמו בלון שמתנפח ומתנפח עד שהוא מתפוצץ. וזה התפוצץ לכולנו בפרצוף. למה אתם צריכים שם? כולנו אשמים בזה. אתם לא הייתם שם. זה היה הדבר הכי גדול שכולנו עשינו בחיים האלה. והיינו בזה ביחד. אנחנו יודעים מה עשינו. אנחנו רצחנו בשביל לשרוד. הוא מת כדי שאנחנו נחיה. הוא מת. ואנחנו לא. וזה בגללנו. אנחנו אשמים. From up in the woods.